לא נתפזר, שמחה להיות אתכם ביחד, מאוחדים גם כן. זמן זה זמן. ערב טוב, חודש טוב. אנחנו סיימנו לפני מספר דקות עם צאת הכוכבים, אני קורא לזה את הסנדוויץ', לא באכילה, את חודש ניסן שבין אדר לבין אייר. אדר זה אני השם רופאך, ראשי תיבות, ואייר כמו כן אני השם רופאך. על סגולות חודש ניסן אין צורך להרחיב, כולם יודעים, וצריך קצת להצטער, ולא קצת, אולי הרבה, שבחודש שניגלנו ממצרים, שאמורים אנו להיגאל, לא זכינו להיגאל. אם לא זכינו להיגאל, ודאי כל אחד מאיתנו, כל אחד בפני עצמו, אנחנו לא דופקים על חזה של השני, אני, ודאי השם, שהגאולה לא הגיעה, זה מסת חיינו, יפתור לו את כל הבעיות. מסת חייו של שמשון היקר, זיכרונו לברכה. וזה על זה נדבר בהמשך. ללא הפסקה שאף דיבר ועודד אחרים ודיבר תמיד על הגאולה. אבל נזכיר קצת את הנושא של ניסן, אי אפשר להתעלם. הרב הראשי לישראל, שאתם מתפעלים את הכנסת, זכיתם מן הסתם פעם ראשונה מאז שהוא הרב הראשי לישראל לקבל אותו פה. ואני אומר, כשאני אומר זכיתם, אני מכיר אותו שנים רבות, עוד בתור נער, והוא לא קיבל את זה בגלל מישהו. זה הגיע לו, אני אומר לכם את האמת, זה הגיע לו. אף שהוא דור 39, או 30 ופחות קצת, 36, ואני, משהו כזה, של רבנים בין אחר בין ללא הפסקה במשפחת לאו. זה דבר ללא תקדים. והוא בעזרת השם יזכה יחד עמנו לראות באמת את הגאולה. באמת ברשותו, ברשות המשפחה, ברשות המתפללים ופותחים באכסניה, אני רוצה לומר לכם משהו חבר'ה. אני הגעתי לפה להלוויה, לצערי, הלוויה של בן דוד צעיר, ומאוד התרשמתי מכם. התרשמתי מזה שהגעתם בלילה מאוחר לבית הקברות בסגולה פתח תקווה. לא כל כך רחוק, אבל נסעתם לשם. מסתפקים בלוויה, מסתפקים בהספדים. בסדר, המשפחה נוסעת, עוד כמה קרובים מאוד מיוחד. המונים מתוך הבית הכנסת ראיתי, זיהיתי, כי בדרך כלל אני מכיר את הקרבה של שמשון, ראיתי בזה שאתם מיודדים, חברים, ורוצה לומר לכם עוד דבר, תודה רבה. אני מקווה שאני לא טועה. שמעתי אחרי השבעה, נדמה לי, כן, אחרי השבעה, שפה מול בית הכנסת חילקתם קמחא דפסחא, שזה דבר חשוב מאוד במסורת היהודית. הלכה כתובה, מאוד חיטים, מיד ההלכה הראשונה בשולחן ערוך של פסח, הלכות פסח. ועשיתם את זה לעילוי נשמתו של מתפלל בית הכנסת, של חבר שלכם, של הרב שמשון. זה מראה שאתם אנשים בעלי מידות עם הכרת הטוב, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם בבריאות טובה ובשמחות. על שמשון אפשר לדבר הרבה, בתחילת דברי אני אקצר, גם בהמשך גם כן אקצר, כי לא נגמור. כי כפי שאמרתי, הרב ממהר. רבי חנינא מחייב את העניים. רבינו הקדוש, רבי יהודה, רבי מחייב את העשירים. שמשון דלפקוביץ, שמשון יוסף בן פנחס יצחוק, מחייב את החולים. וודאי את כל אחד, אלה שלא אני ואלה שלא עשירים, ודאי את כל אחד, אם את החולים ודאי את כל אחד. אני מעיז לומר את הדבר הזה, כי אני בטוח שהוא אמיתי, אני בטוח שאלה שיקראו אותו חשים ככה. למה בחנינא מחייב את העניים? כי הוא היה עני כזה מרוד, שהוא הסתפק בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, ושעולה למעלה בן אדם לשמיים, אמרו לו, למה לא למדת, למה לא עשית, למה זה כל הטענות שיש, טענות צודקות, הייתי אני, ורב חנינא מה היה? אני מרוד.
לא נאריך. רבינו הקדוש היה עשיר מופלג. בא עשיר עולה למעלה אחרי ה-120. הוא אומר, בית דין של מעלה, עם כל הכבוד לכם, אני הייתי עסוק בעסקים שלי. לא יכולתי לקבוע עצם לתורה. לא יכולתי לעסוק במיני מצוות. פה לא הנחתי תפילין כי הייתי במטוס. כאן הייתי באונייה, פה סיפורים, סיפורים של עסקים, אבל בכסף שלי עשיתי הרבה צדקה. לא, תקבל כשכר לצדקה, בהחלט. אבל רבינו הקדוש גם כן היה עשיר מופלג, יותר ממך. אפשר לתאר את העשירות שלו. והוא לא אומר את התירוצים האלה שאתה אומר, זה נקרא מחייב. חולה, אפשר לבוא לו בטענות? אני ודאי שלא. למעלה, עומק הדין, מה אנחנו מבינים בכלל? אבל כשבאים בטענה אל חולה ואומרים לו, אז למה לא נלך את התפילין, איך אתה לקום להם? אתה בתל השומר, נכון, בבלינזון, אבל למה לא עשית את זה? הם יגידו, מה היה עם שמשון? לא רק שהוא היה חולה, אפשר לומר, גילו את זה בברית, כמן דוד אני יודע את זה, שהייתה לו קרישה בדם, אבל אחרי זה, סיפורים, בוא, לאורך כל חייו. וכמה הוא ביקר בתוך חולים, ועל זה אני גם לא רוצה להרחיב עכשיו, וחיוך על פניו, ושמחה תמיד אצלו, ואף פעם הוא לא, אפשר להגיד אף פעם, רוב הפעמים לא התייאש, עם ביטחון, אמונה, מאמין גדול, הולך לצדיקים, מבקש ברכות, מתפלל, נוסע כמו קדושים פה, בחוץ לארץ. ואני אפתח בסיפור, ואחרי זה נקרא לרב הראשי לישראל. סיפור שנודע לי ממנו לפני מספר דקות, לפני תפילת ערבית. סיפור אמיתי, האיש נמצא עמנו כאן. והסיפור הוא קצר, מרשים מאוד. הוא ממחיש את שמשון, זיכרונו לברכה. היהודי שנמצא פה, ועוד מעט אמר את שמו, מספר לי, עליתי מצרפת לארץ, נתקלתי בשמשון והתחברתי עמו. נהיינו חברים. לאחר תקופה, לא נכנס לפרטים, חליתי והושפזתי בבית החולים תל השומר. בהמשך האשפוז איבדתי את ההכרה למספר שבועות. כשהתעוררתי, אני מקצר, כשהתעוררתי מצאתי בפלאפון שלי 184 שיחות משמשון דלפקוביץ'. הוא שמע שאני חולה, לא ידע איפה לזהות אותי, איפה למצוא אותי, אני לא שאלתי מדוע, והוא צלצל, רבותיי, תקשיבו, פעמיים, 10, 12, 14, כל שבוע פעם אחת, 184 פעמים יש לי הודעות בטלפון עם שמשון. ומיד כשיכלתי, כשראיתי את ההודעות האלה, חזרתי לשמשון. תוך מספר שעות הוא הגיע לתל השומר. הוא לא שאל שאלות. קום. מה קום? הרופאים לא מרשים לי. קום! שמעתי את זה כבר כמה פעמים, לכן אני גם מאמין. מחולים אחרים. מביא לו כיסא גלגלים, מרים אותו כמו סניטר, שם אותו לכיסא ויוצא איתו לטיול, והולכים לאכול. היהודי הזה מאושפז עוד תקופה, הוא יוצא בחסדי השם, והוא איתנו עכשיו ברוך השם, חסד השם, מעולם ועד עולם. במקצועו הוא נתקל בשמשון כי הוא הצלם של כל הזמרים והאמנים הדתיים החרדים. נתן הצדיק שיושב פה רצה לדבר בעצמו, הוא אמר, אני לא יוכל, אני מתרגש. הוא ביקש ממני שאני אהיה השליח שלו, אז אני עושה את זה. שניים שהיו מאושפזים כמוני באותה מחלה נשארו, הרופאים אמרו לה שהם פה נמצאים בו 5 שנים. כשהוא יצא הם אמרו לו, מה שאתה עשית הציל אותך, לא רק הרפואה, זה שקמת, זה שנכנסת לחדוות חיים ולשמחה, זה שהתחלת לבטוח, זה, הם לא ידעו שזה שמשון, הוא יודע שזה שמשון, מזה יצאת עכשיו בריא. נקרא להחיות מתים, לרפא חולים. ככה הוא היה, כאריה. בשובבות שלו, בשמחה שלו, בחדוות חיים שלו, באהבה שלו לכל אחד ואחד. פשוט נפלא, הסיפור הזה.
ועוד דבר קטן. ביום חמישי, רב אלימלך האח, יחד עם הרב יהודה, עשו סיום משניות בשטיבל של מוזיס, שם הוא אומר שיעור כל יום בדף היומי, הרב אלימלך דלפקוביץ'. הם עשו סיום משניות, כל אלה שלמדו הוזמנו. היה שם אחד, הוא לא אמר ש... הוא דיבר בפרסיה, לא אמר את שמו כאן. אני לא הייתי, רק שמעתי. הוא גם חולה, לצערנו גם היום חולה. כשהוא קיבל את המחלה שלו, מחלה לא קלה, אסור להגיד קשה, הוא התייאש לגמרי. הוא אפילו בא בטענות כלפי שמיה. וזה קורה. עברנו עכשיו את יום הזיכרון השואה. אתמול הרב הראשי היה הנציג שלנו שם ביד לשם, גם האבא, זה פעם ראשונה שהוא שם. איך אמרו הצדיקים, אי אפשר לבוא בטענות יהודי שעבר את התופת, שילה מדורג אינו שם, אף אחד לא. ולמי שיש מספר אמרו צדיקים, נו לו קוויטל, נו לו פתק, הוא יכול לברך. אם הוא נשאר חי, והוא נשאר באמונתו. אותו אחד אומר, שישים שנה שמע את המילים שלי, הוא תאפס אותי, והרביץ לי, וכעס עליי, וצעק עליי, והוכיח אותי, איך אתה מדבר? תראה אותי, אסור לדבר ככה. גם זו לטובה, אנחנו לא מבינים את החשבונות של הקדוש ברוך הוא, מוסר כמו אחד מתנועת המוסר. רב כהן, בבקשה. זה שמשון. החברותא של שמשון, תראו את המעניין, והישוב החדש היה רבינו, הרב הראשי לישראל, אבל לא בן גילו. מקובל בדרך כלל שבכיתה, באלף, משהו שיעור אלף, שיעור בית, או חמישית, שישית, שביעית, מה שנקרא שמינית, בישוב תשעית, בתוך הכיתה לומדים חברותא אחד עם השני. אבל אני לא לומד, אני בשיעור ג' אחד משיעור א', פה רואים גם כן את המידות של הרב לאו. הוא לומד חברותא עם שמשון. שמשון בכיתה א', בשיעור א', הוא בשיעור ג'. לא מצא מישהו אחר, אחרי הוא היה מוכשר מאוד. הוא היה מוכשר מאוד. אם היה לו כוח ללמוד, לא הייסורים שלו, יכל להיות משהו מיוחד מפורסם. כישרון בורסות שאינו מהבטיפה. ואם הרב לאו ירשה לי, אני אספר משהו במחנה. מחנות בני תורה, של הרב ברחמות חזרח הם מורכבים מתיכוניסטים ומבחורי ישיבה. הם יחד, במשך 10 ימים, בכל מיני ישיבות ומקומות. הרב לאו הגיע לשם גם בתור חברונר, גם בתור יישובניק. אני זוכר אותו כרכז המחנה, שהוא נותן רב שיח לקבוצות של חבר'ה, מה שנקרא כיפות סוגות תיכוניסטים, עם בחורי ישיבה יחד, מתחת אחד העצים, בכפר חסידים, ברכסים. ופעם אחת בתור המלאכה, כבר אז ראו שהתפוח נפל קרוב לעץ של האבא ושל המשפחה. הם היו חברים לאורך כל השנים ונתקעו למשך כל הזמן. ששמשון היה בשיעור ג' ביישוב, כלומר שביעית, אנחנו היינו מחנה בכפר מימון, שרב דרוקמן, שכרנו את המקום, את הישיבה. שם היה המחנה, פעם ראשונה, אחר כך, פעם אחרונה, מקום מרוחק יחסית, לא מרכז הארץ. שמשון ביקש ממני, אלימלך, אנחנו בני דודים, שניים, לא משנה, אבל תעשה פרוטקציה, תביא אותו למחנה. לא מקבלים מהגיל הזה למחנה. לוקחים את השמיניסטים. החבר'ה בחמישי, זאת אומרת, בכיתה החמישית, באישו, לפני שהולכים לישיבה, או לעזר, או כמות אחרים, אבל לא קצירים כמוך, זה לא הולך. הוא לחץ עליי, והצלחתי והבאתי אותו. פעם ראשונה שהמחנה הזה, הוצאנו חוברת על ברכות הנהנים. נתנו את זה לחבר'ה ללמוד והודענו להם שמי שירצה ייבחן, ואלה שיקבלו את הציונים הגבוהים ביותר ירכיבו במה כמו בבנייני האומה ויעשו מבחן פומבי ונעשה חתן ההלכה, סגן ואולי 2-3 סגנים. שמשון לקח את החוברת מספר ימים, למד בעל פה, נבחן ועלה לגמר. ול-12 חבר הוא יושב על הבמה. מי לקח את התואר? מי קיבל את השולחן ערוך? שמשון דלפקוביץ' הינוקה, הכי צעיר,
זכה להיות 200 חבר'ה, כולם ראשים, הרב לאו, כולם ראשים, הוא זכה להיות החתן. השולחן הערוך שקיבל, בוא תראו גם עוד מעשה, בשיבה שמעתי את זה, נמצא אצל הרב אלימלך בבית, עם ההקדשה של הרב אזרחי. למה? הוא הוציא את זה מביתו, הוא קיבל שולחן ערוך כבר, לא צריך שתיים בבית, אחד הוא נתן לאלימלך. זה היה שימשון. במספר ימים, חוברת של 102-103 עמודים, ברכות העניינים זה לא קל. הרב ממהר. אנחנו נזמין עכשיו את הרב הראשי לישראל, נאמר דברי הערכה, לא אספד, אנחנו ראש חודש, על באמת יקיר היקרים, היקיר של כולנו, הרב הכיר אותו באופן אישי. בבקשה. ברשות מוריי ורבותיי, ידידי הרב מנחם כהן, תודה על מילות הפתיחה שלך הרב טירנויר, מוריי ורבותיי. פרשת השבוע, פרשת אמור, פרשה מלאה בהרבה מצוות. מתחילה פרשה במצוות של כהונה, מגיעה למועדים, הגמרא במגילה מגדירה את הפרשה הזאת כפרשיית המועדות, פרשה של החגים. ובתוך פרשיית המועדות נעצרת התורה באמצע ומביאה פסוק של מצווה, שתי מצוות שלכאורה לא נוגעות בכלל לכל המועדים. בתוך החגים, אחרי חג השבועות, רגע לפני ראש השנה, ובקוצרכם את קציר ארצכם, לא תחלה פעצדך בקוצריך, ולקט כצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. ואז חוזרת התורה אל החודש השביעי, ראש השנה, ומנסים המפרשים להבין, קודם כל, למה חוזרת התורה למצווה הזאת. כבר כתובה המצווה הזאת לפני כן, פרשת קדושים. ומעבר לכך, לא רק למה חוזרת התורה למצווה, אלא גם שואלת התורה, ומנסים המפרשים להבין למה באמצע המועדים, למה בתוך החגים חשוב היה לתורה להדגיש את המצווה הזאת דווקא בתוך המועדים. דווקא באמצע, מה החשיבות כל כך? לקט פאה, התורה אגב מדברת על מצוות שכחה, התורה מדברת עליה בפרשת כי תצא, אבל למה זה חשוב דווקא בפרשיית המועדות? אז ישנן כמה תשובות. רש"י במקום אומר, קודם כל לחייב אותך פעמיים, זה נרשם, התורה כותבת פעם נוספת לעבור עליו שני לאווים. מה פשט בזה? גם נקודה שצריך להבין. אבל רש"י לא עונה למה זה נמצא באמצע פרשיית המועדות. הכלי יקר אומר שיש מעלה גדולה למצווה הזו דווקא בפרשיית המועדות, ואז הכלי יקר אומר למעשה שבאה התורה ורצתה ללמד אותנו שאפשר לעשות מצווה גם בחיי היומיום שלנו. אתה בבית שלך, אתה בשדה שלך, עושה דברים שגרתיים, לא דברים מיוחדים. יש משנה מפורסמת, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ולכן אומר הכלי יקר, נתחדש לנו, אחרי שבפסח לקחנו את השעורה ועשינו ממנה קורבן עומר, חג השבועות לקחנו חיטה, שתי הלחם, הנה לך שעורה וחיטה, גם מהם אתה יכול לזכות ולעשות מצווה. אפשר לנו הקדוש ברוך הוא, בכל פרט ופרט, בכל מעשה שלנו, לזכות למצווה. לכן התורה כותבת את המצווה הזו דווקא אחרי שני המועדים הללו, אחרי פסח ושבועות, ללמדנו את היכולת של האדם לזכות למצווה בכל פרט. הבכל דרכיך דאהו, זה גם חסד הבורא,
שאתה יכול ללבוש בגד ובצורת הלבישה אתה עושה אותה על ידי מצווה, הנה כבר הרווחת. אומר הכלי יקר, זו הסיבה, לכן כתובה המצווה הזו במקום הזה. רב זלמן סורוצקי במאזניים לתורה אומר שהתורה רצתה לתת לנו מצווה שהיא גם מצווה גדולה מאוד, מצווה של צדקה, מצווה של חסד גדול, כי על ידי המצווה הזאת נגיע אחר כך אל החג הבא שזה ראש השנה. אומר רב זלמן סורוצקי, לפני ראש השנה בואו נרוויח מצוות צדקה, כי הרי הוא תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. על ידי מצוות צדקה נזכה בראש השנה בימי הדין, נזכה לישועה גדולה. אומר רב זלמן סורוצקי, לכן כתובה המצווה הזאת דווקא כאן. כך לומד רב זלמן. אגב, נדמה לי גם שהשפת אמת גם הוא מתייחס לנקודה הזאת, נדמה לי שהשפת אמת גם הוא מיישר, אבל הוא יותר מציין את העובדה שבמצוות לקט, שכחה ופאה, זכה עם ישראל בחג השבועות. אנחנו קוראים את מגילת רות, למעידים על הזכות הגדולה הזאת של בועז שנותן לרות לאכול וליהנות בשדה, ובשל כך לקט, שכחה ופאה, המצווה שבגללה זכינו למלכות בית דוד, לכן מוזכרת המצווה כאן. כך נדמה לי השפת אמת אומר בליקוטים. מי שמעיין מעט במצווה הזאת רואה שחז"ל משבחים אותה באופן מיוחד במינו. על הפסוק בשיר השירים, מה יפית ומה נעמת, משבח הקדוש ברוך הוא את עם ישראל ואומר שיפו ונעמו עם ישראל. במה? מה יפית בתרומות ומעשרות, ומה נעמת בלקט שכחה ופאה, כך אומרים חז"ל במדרש רבה במקום. אפשר לשים לב בגמרא ביבמות, מגיע גוי להתגייר, מודיעים אותו מקצת מצוות, מלמדים אותו חלק מהמצוות, מה אומרים לו? לאותו נוכרי. אומרת הגמרא, בין מקצת המצוות, לא הרבה דוגמאות מובאות שם, אחת מהדוגמאות, לקט שכחה ופאה. מה יש במצווה הזו? למה המצווה כל כך חשובה שהיא גם באמצע המועדים, וגם רואים שהיא זו שבעצם על ידה עם ישראל זוכה לנעימות גדולה, ועל ידה עם ישראל גם זוכה למין מבט מיוחד שגוי יתגייר אם הוא מקבל על עצמו את המצווה הגדולה הזאת? לפני שנים שמעתי את הדברים, כשלמדתי בבית מתתיהו הייתי הולך לשמוע שיחות מרב מוישה טיקוצ'ינסקי בישיבת סלבודקין, והוא אמר, נדמה לי בשם רב אייזיק שר, אני לא בטוח, אבל נדמה לי בשם רב אייזיק שר, הוא אמר שהפשט במצווה הזאת יש בה מעלה מיוחדת במינה שלא קיימת במצוות אחרות. יש מצוות שאתה מקיים ואתה גם יוצא נזכר על ידן, אתה מרוויח על ידן משהו, בעיקר במצוות בין אדם לחברו, או אם נתתי דוגמה תרומות מעשרות, כשאתה מחליט לאיזה כהן לתת את המצווה, לתת את התרומה, אתה בעצם בעל בית, אתה מרגיש גדול. גם להלכה יש לך טובת הנאה, והגמרא מגדירה זאת כטובת הנאה שהיא מוגדרת ממון. טובת הנאה היא ממון, אתה מרוויח על ידי הנתינה שאתה נותן. אז אתה נותן לכהן ואתה מחליט לאיזה כהן לתת. צדקה, אתה נותן לעני, אתה מחליט לאיזה עני לתת. תלמוד תורה, אתה יכול גם לבחור. התורה הרחבה והעמוקה צריכים לדעת את כולה, אבל שוב, אתה בוחר חלק ממנה. יש לך איזושהי בעלות כשאתה מקיים מצוות מסוימות.
במצוות לקט, שכחה ופאה, אין לך בעלות. למה? כי אומרת התורה, לעני ולגר תעזוב אותם. בואו נדמיין לעצמנו לרגע. יהודי בעלים של שדה. יש לו שדה שלמה יפה, עומד קוצר, נותן כרגע לשיבולים ליפול, נותר שם לקט, יש שם גם פאה שהוא משאיר, וגם קצת שכחה, הוא חוזר הביתה. הוא רואה מהחלון שהוא שכח. הוא לא חוזר לקחת, לא תשוב לקחתו. אבל הוא מסתכל מהחלון, כי מסקרן אותו מי בא לקחת. בואו נדמיין לעצמנו. נעצרת למכונית פאר, יוצא בן אדם לבוש מתוקתק, כולו פאר והדר, ניגש, מתכופף ולוקח שיבולים ביחד איתו. מה התחושה הראשונית של אותו אדם שרואה את זה? הטבעי ביותר, רוץ לשם ותעצור את אותו אחד, תגיד לו, הלו, זה לא בשבילך. תשאיר את זה לעניים, למסכנים. אל תיגע בזה. אבל אומרת לך התורה, לעני ולגר תעזוב אותם. אל תיגע, זה לא שלך. גם יכולה להיות מציאות אחרת, שהוא משאיר את השדה עם הלקט, שכחה ופאה, ואז מגיע יהודי זקן, מחופף, מתקשה מאוד. הטבעי ביותר זה תיגש לעזור לו. תיגש, תן לו יד. עזוב תעזוב עמו, יש מצווה בתורה. אבל לא כאן, לא בלקט שכחה ופאה. פה מצווה אותי התורה ואומרת לעני ולגר, תעזוב אותם. אל תתערב, אל תיגע, תעזוב לו. כי אם אתה תיגש לעזור לו, תהיה לך תחושת בעלות, נתתי, עשיתי, סידרתי. אבל התורה מבקשת מאיתנו שנתחנך ונדע שאני השם אלוקיכם. יש אחד שהוא הנותן. אשרי מי שזוכה להיות שליח ראוי. אבל אחד ויחיד הוא הנותן, והוא זה שמזכה לאחרים. אמצע החגים, לפני ראש השנה, אחרי חג מתן תורה, זה הזמן לזכור שוב. אני השם אלוקיכם. יש את הקדוש ברוך הוא שמזכה אותך אם אתה רוצה ובוחר נכון לקיים מעשה טוב, לעשות מצווה. אבל לא לשכוח, זה הוא עושה, לא אתה. אתה השליח. אז אתה לא תעזור גם אם מדובר במישהו שאתה רוצה וראוי לעזור לו, כי הוא מתקשה לקחת לבד. וגם אם המדובר הוא באדם שנדמה לך שלא מגיע לו, התורה מבקשת ומצווה עליך, לעני ולגר תעזוב אותם. אני השם אלוקיכם. הרבה אמונה צריכים כדי לקיים את המצווה בדרך שהתורה מצווה אותנו. הרבה אמונה אתה זקוק לה כדי לקיים מצווה בצורה של לעזוב ולא להתערב בכלל. להאמין ולחוש גם על חשבון הדברים האישיים שלך, אני השם אלוקיכם. ומי שזוכה לאמונה הזאת באמצע המועדים, יודע גם לתת לחגים את המשמעות הראויה. כי הוא יודע גם לתת לחגים את המשמעות שהוא חג, חג להשם. שמשון היה בחור של אמונה. כי בלי אמונה הוא לא מסוגל היה להגיע לעובדה של כמו אותו פרוש של חובת הלבבות, שצהלתו על פניו, הכאב בפנים, אבל צהלתו, רק מתוך אמונה אפשר להגיע לאריכות ימים של שמשון. ואני אומר אריכות ימים למרות שהוא נסתלק במספר שנים לא רב, אבל במקום לבלות במחלה שכזאת, מי שכבר שורד בשנים, במקום לבלות במיטה, במקום להיות לנטל על אחרים, לחפש להיות משען
עזר לזולת. לנצל את מה שיש בך, את הכוחות שיש בך, בהתאם ליכולות הפיזיות שלך, וגם הרבה מעבר ליכולות הללו, למען הזולת. צדקת, הרב טירנאי. שמשון מחייב. מחייב ואומר, קח את מה שיש בך, את הכוחות שלך. כל אחד עם מה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. עם כוח של תורה, עם כוח של צדקה, עם כוח של לשמח את הבריות, עם כוח של לעשות טוב לאחרים רק שיראו אותך. קח את הכוחות הללו ותשתמש בהם למען הזולת. כי רב שמעון שקופה, הקדמה לשער יושר, כותב שפרשת קדושים תהיו מלמדת אותנו להיות קדושים כי קדוש אני השם אלוקיכם, כמו הקדוש ברוך הוא. מה הקדושה של הקדוש ברוך הוא? הרי כיכול כמוני, אין לנו יכולת להיות כמותו. אבל כמו שהקדוש ברוך הוא נותן ונותן לזולת, כך גם האדם צריך להיות קדושים תהיו. לתת ולתת. ולנצל את יכולותיו למען הזולת, להעניק מעצמו לאחרים. שמשון העניק, נתן, עשה את זה בחיוך. אני לא זוכר פעם אחת שאני לפחות שמעתי אותו מביע איזשהו ביטוי של צער וכאב. סביר להניח, מעבר לפעמים שהוא הביע אותם, שהוא הרגיש גם כאבים מעבר לכך. אבל הוא עשה מאמץ עצום לתת, ובזה הוא זכה לנצל ולהאריך את ימיו. אני מתפלל שנדע גם אנחנו לחפש קודם כל את הטוב בזולת, לחפש את היכולות שיש בנו, ואת היכולות הללו להשתדל ולהעניק אותם במקסימום לזולת, ולזכות לראות ששמשון יהיה בראש ובראשונה מליץ יושר לבני המשפחה ולכל אלה שילמדו וינסו גם הם לצעוד בדרך של לתת מהם למען הזולת, כי אך ורק בדרך הזו נזכה לעשות נחת רוח לבוראינו ולשמח לבבות לאבינו שבשמיים, כפי שהוא השתדל לאורך כל השנים הלא ארוכות, אבל הימים הארוכים שלו. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. שנחזור קצת לניסן, אז ישיר. משה רבינו אומר אז ישיר, ואומר רש"י במקום, מכאן לתחיית המתים מן התורה. מה הקשר בין אז ישיר לתחיית המתים? ולמה להזכיר פה את תחיית המתים? מכאן לגאולה, תהיה גאולה בעזרת השם, כמו שהייתה גאולה עכשיו ממצרים, בעתיד תהיה גם גאולה. למה להזכיר את תחיית המתים? הרבי הקדוש מבל זיכרונו לברכה, שעבר את השואה הוא בעצמו על בשרו ואיבד את כל משפחתו כמעט, ועשרות אלפי חסידים שהכירו אותם אישית, הוא היה הרבי שלהם, הוא היה הרבי בזמן השואה, וניצל בקושי בחסדי השם, היה צריך אפילו להוריד את זקנו בשביל לברוח. אמר ליהודים שבורים ורצוצים את המילה, את הוורט הזה, אז ישיר. מה משה רבינו התכוון? וחמושים עלו בני ישראל ממצרים, אחד מחמישה. מיליונים יצאו, 60 ריבו, זה רק הגברים מעל גיל 20. מיליונים נקברו בשלושת ימי החושך. אותם קפואים, אותם משתפי הפעולה עם המצרים, אותם רשעים נקברו, שלא יחיו לשם, נקברו, שלא יראו בלילה בחושך. בלילה, כל שלושה ימים. כשמשה רבינו מתחיל לשיר, אז ישיר, הם יוצאים רכוש רב, ולידם גם עוד רכוש של ביזת הים, עוד יותר מה שלקחו עמהם, התחילו היהודים לבכות. איפה אח שלי? איפה אבא שלי? איפה הדודה שלי? בשעת היציאה, בשעת הנס, בשעה שהם הלכו בתוך הים, ביבשה, הם לא שמו לב. עכשיו שמתחילים להשיר, השיר על השיר. איפה הם? אמר להם הבל זרוב,
עכשיו כל אחד נשאר, אחד מהעיירה, אחד ממשפחה, שרידים מוצלים, עודים מוצלים יש. תזכרו, מכאן לתחיית המתים. עוד מעט תהיה תחיית המתים. עברו נכון 70 שנה מאז. אצל הקדוש ברוך הוא רגע זה 1,000 שנה. יש לנו את כל הסימנים, אנחנו מלאים כבר בסימנים. הוא כבר עומד מאחורי הדלת, ידו על הידית. אך אנחנו צריכים לפתוח את הדלת על ידי מעשים, בקשות. בינינו לבין עצמנו, אני מדבר על זה כי דיברנו המון עם שום בנושא הזה. גם שלושה שבועות או שבועיים לפני פטירתו שהגעתי, הפעם אחרונה שראיתי אותו, בין השאר הבאתי לו ספר על בית המקדש עם ציורים מקסימים, מומחשים, צבעוניים מאוד יפים, הוא אהב מאוד, לא שיקרא. הוא היה במצב מאוד מאוד לא טוב. חייך, אני רוצה לומר משהו. באותם רגעים הגיע חבר, והחבר הגיע עם כל מיני מאכלים שלא הבנתי איך הוא יאכל אותם. ספרתי 7 סלטים, מה הוא יעשה עם 7 סלטים? איזה טקס יש פה. ודרך אגב, תראו את החסד, מתוך השבעה הוא מצא אחד שהוא רצה לאכול, והיה לו תאבון לאכול את הדבר הזה. אחד הביא 4 בוקים של מים עם כל הטעמים, תוססים, שהוא יבחר את הטעם שהוא ירצה, הוא באמת, זה לא, זה לא, את זה הוא בחר. ולפני שאני יוצא, מגיע אחד עם אורגן, ואחד עם גיטרה, 4 חבר'ה יחד. סוגרים את הדלת, וזה החדר הפרטי שלא יפריע לכם, ושרים, הוא לא יכול בלי זה. והאמא מראה לי שתהיה בריאה שושנה, מכתב, חצי שעה לפני שהגעתי. בחורים מישיבת נדבורנה עם אברכים, הגיעו לשמח אותו קבוצה של 7-8 חבר'ה, ואמרו להם שהוא בטיפול, שיקח הרבה זמן, הם לא יכולו לחכות, צריכים לחזור לסדר. אישרו לו מכתב מקסים, מעורר, מלא רגש, לקרוא את זה, לבכות. אני מתאר לעצמי שהוא ראה את זה, היה לו סיפוק אדיר, הם הגיעו לשמח אותו. זה רק במשהו של שעה, שעה וחצי שאני מדבר שאני הייתי שם. זה שמשון, עם כל אהבה מכל הכיוונים. רבותיי, כשאדם עולה לשמיים, אני רוצה להכיר לכם איזה קטע. אמרנו שזה לא הספד, אבל יש מה שנקרא, והחי תן לי בו. המטרה שכל אחד יצא עם משהו, עם מידה טובה, עם שינוי משהו, כל אחד לעצמו. בהספדים בדרך כלל מוכרחים, אומרים, בואי סי, מדברים על כל מיני דברים, דברים כלליים, זה צודק, בסדר, לא מתערב. אני הולך בסגנון אחר, בלי לדעת מה שהרבנים אחרים יעשו. רבי לוי, מסכת סופרים, תדבר, אומר רבי לוי, לשעבר, כשהייתה פרוטה מצויה, היה לאנשים קצת כסף בכיס, היה אדם מתעבר לשמוע דבר משנה. והיה לו דאגות. הלכה, תלמוד, ועכשיו, שאין הפרוטה מצויה, וביותר שאנו חולים מן השיעבוד, וכל תקופה עם השיעבוד שלה, אין אדם מבקש לשמוע, אלא דברי ברכות ונחמות. וזה נעשה הערב. דברי ברכות ונחמות ועידוד. כשאדם עולה לשמיים, לא לספר לכם את הכל מה שכתוב, כי דיברנו על ברכות ונחמות, שלא יצאו פה מראה שחורה, מגיעים לבית דין של מעלה. נשמה שנתת לי בי תאוריי, היא צריכה לעלות בחזרה תאורה. היא עומדת לפני בית דין של מעלה, ושואלים אותה שאלות. מה עם השאלות הראשונות ששואלים? הגמרא אומרת. עסקת בתורה? סליחה, קבעת עיתים לתורה? מה שמשון ענה? שהוא עמד בפני בית הדין? כן, אתם יכולים להעיד. הרבנים יכולים להעיד. הרמים שנתנו שיעורים, הרבנים הורוביץ ואחרים, והרב נדב, ועוד, שאני לא יודע, עליהם אני יודע. קבע עיתים לתורה, בהחלט, תשובה ראשונה מוחצת. השאלה השנייה ששואלים, האם עסקת באמונה? לא מכרו אגב, לא מתחת לחגורה, לא לשקר, בעסקים, בכספים, להחזיר בחזרה, לעלות ולתת, ערבות וכדומה, בן אדם לחברו, מה שנקרא, בעניינים היומיומיים, יכול להגיד כן. הוא אף פעם לא היה בית משפט, ואף פעם לא קראו לו לדין תורה,
והוא תמיד נתן ממה שלא היה לו. והשאלה השלישית, ציפית לגאולה? לא. כל אחד רוצה שהגאולה תגיע. אדם שחולה כל כך הרבה שנים, 10-15 פעמים ביום צפה לגאולה. הוא אומר את זה בכל רגע. זו התקווה שלו שמשיח יבוא, הוא יהיה בריא. מיד. החופץ חיים, זכרו לברכה, שלא דיבר מילה אחת על אף אחד. לא הוציא מילה, לא לשון הרע. איזו משמעות שיהיה משהו. יוצא בהתקפה מוחצת עלינו. לגבי העניין של המשיח, שלא דואגים. אנחנו דואגים לבקש על פרנסה, על חולי, על כל מה שאתם רוצים בעולם. כמה פעמים יהודים מזכיר ביום, אני אבקש לבונו של עולם, תביא את המשיח, חושבים שמי שעושה את זה הוא חבדניק? לבקש את הגאולה, זה פותר את כל המדיינים, את כל הבעיות, בשורה האחרונה. והוא אומר, ואנחנו אומרים כך, אומר החופץ חיים בזכרון לברכה, ואל כנקרא ולכו השם אלוקינו, לראות מהרה ותפארת עוזיך. ככה אנחנו חושבים באמת שאנחנו אומרים את זה? יחשבו את זה שלוש פעמים ביום, אומר החופץ חיים, מיד נביא אותו, הוא עושה פעולות. בוא ניכנס לעניינים האלה. התשובה השלישית של שמשון דלפקוביץ' היא תשובה מוחצת. הוא מחכה אחרי זה לשאלות נוספות. יש הרבה שאלות. מה עם הפה? כולם אומרים, ואני לא אומר ככה, הוא לא דיבר בחיים שלו לשון הרע, אין לו מה לוקחים. אבל הוא הקפיד מאוד לא לדבר לשון הרע. והיה לו עין טובה, ואהבת לרעך כמוך. והוא פרגן, פרגן. מה שלא קרה אצל תלמידי רבי עקיבא. ו-24,000, אחד במדרש כתוב, עניין שלא רק שלא נהגו כבוד, אלא גם העניין של מידה טובה של פרגון. ואז שמשון מחכה לעוד שאלות, ושואלים את השאלות האלה. מה הוא עונה להם? הוא מרים את הידיים כמו אלה שהיו בשואה, מרים את המספר, הוא מראה לבית הדין, אתם רואים? הידיים שלי שחורות. אתם יודעים ממה בית דין? אתם יודעים. דקרו אותי מאות אלפי פעמים! אם היה מנהל יומן, היינו מזדעזעים כולנו. כבר לא היה מקום בכל הגוף שלו להכניס איזו זריקה או להוציא משהו. יש מישהו שחי כל כך הרבה שנים והוציאו לו כל כך הרבה דמים והכניסו לו כל כך הרבה דמים. הרי הוא היה קידוש השם מהלך. זו הרופאה, ואחרי זה הפרופסור שטיפלה, הוא זכור, תשמע, זכור לטוב, עליה השלום שטיפלה בו כל השנים, הוא היה האובייקט שלה. אמרה, אין דבר כזה בעולם. היא אמרה תמיד לרופאים, אפילו שהיא רופאה. זה אלוקים, זה אלוקים, זה רפואה, זה נס מהלך. זה לא שייך כזה דבר. ולכן אומר למשפחה ולילדים לכולם, יש בו גם נחמה ונחומים. כל רגע תוספת שלו בחיים. מזמן בצורה טבעית היה צריך ללכת מן העולם הזה. זה אותם 56 שנה שלו. זה הייתה מתנה כל רגע ורגע. וקצת מנחם. הרבה תשובות נתן שם, והוא יושב בגן עדן. אין לנו ספק. ובאנו לפה הערב לעשות לו טובה. או טובות. נדבר על זה אחר כך. אנחנו נזמין עכשיו אחד מהמגידי שיעור שלמד איתו הרבה, הרב אלקריב שליטה. בבקשה. שמשון, ניקרתי אותו לפני שנה וחצי אולי. היה אדם, מלאך, הוא הגיע לדרגה של מלאך שמשון. שמשון העולם הזה התבטל בשבילו ביטול גמור, אבל לא היה פה בעולם הזה, מי שניקרתי אותו. האיסורים הנפשיים, הגופניים, ששמשון עבר, זה זיכך אותו
והגיע אותו לדרגה של מלאך. בן אדם יש לו שתי צדדים, האמצעי זה הבן אדם, שילוב של בהמה ומלאך, התורה, התפילה אמורים להעלות את האדם לכיוון המלאך, לכיוון הנשמה. זה בתורה ותפילה, זה שתי עבודות, כדי שהאדם יזכך את עצמו וינווט את עצמו למעלה. אבל יש דרגה של בעל איסורים, שהאיסורים שהאדם עובר הם מנתקים אותו ומעלים אותו לדרגה של מלאך. שמשון, מי שאני הכרתי אותו עד ליום האחרון שלו ולא היה פה, איסורים אנחנו לא יכולים להרגיש אותם, שאף אחד לא יעמוד בהם, אבל זה איסורים לא מובנים בכלל. אני הייתי לידו בכמה רגעים שהייתי איתו. אני רוצה לדבר על מצווה לא תעשה, לא תיקום ולא תיטור, ואהבת לרעך כמוך. עשינו דוגמה איך אדם באמת יכול לא ליקום ולא ליטור, שזה דרגה של מלאך. בן אדם שאתמול ביקשת ממנו טובה וזלזל בך, פגע בך, השפיל אותך, אתה למחרת שהוא מבקש ממך, אתה צריך לא רק שלא להגיד לו לא ולא להזכיר לו, גם לעשות לו טוב. איך אפשר לקיים את זה? מי יכול לקיים כזו דרגה של עבודה שלכאורה נראה פשוט, לא, לא תיקום, לא תיטור, ואהבת לרעך כמוך, מה? זה דבר פשוט מאוד. אבל אם נשים לב, כל החיים שלנו זה מה שאנחנו שומעים ומה שאנחנו עושים, ואנחנו נוקמים ונותרים בכל רגע ורגע, אם זה בבית ואם זה בחוץ. אם הילד עשה לי ככה, אני מחר אעשה לו ככה, למה הוא תדבר אליי ככה? אם האישה עשתה לי ככה, אני אעזיר לה ככה. הוא נוקם ונותר כל רגע ורגע. אבל אני רוצה לעזור ליוסף הצדיק, כי שמשון היה צדיק. מה זה צדיק? מה זה צדיק? צדיק זה אדם שמצדיק עליו את הדין. שמשון הצדיק עליו את הדין, אף פעם לא התלונן. יוסף הצדיק נקרא יוסף הצדיק. ולמה הוא נקרא יוסף הצדיק? כי הצדיק עליו את כל הניסיונות שלו, את כל הניסיונות שלו. כשיעקב אבינו נפטר מהעולם, האחים אמרו, עכשיו ישיב לנו, יגמור לנו על מה שעשה לנו, פחדו. אמר להם יוסף, התחת אלוקים אנוכי. בתמיה אומר רש"י, הוא אומר, אני אלוקים? אני לא אלוקים, אני לא אשלם לכם. למה? היה לו אמונה וביטחון. אמונה שהניסיון הזה לטובתו, וביטחון שרק השם הוא מעניש ומשלם שכר. שאדם מבין שרק הקדוש ברוך הוא המעניש למי שצריך, וישלם לך אם אתה לא תיקום ולא תיטור ותחזיר אהבה, אתה לא פראייר. למה? אני פראייר? זה ככה עשה לי, איך אני אשתוק? אבל אם אתה יודע, אני אשם, אומר רש"י, מה זה אני אשם? אני משלם, אני מענש. אז אתה בוטח בשם, רק מאמין שהניסיון הזה זה ניסיון שלך לטובתך, אלא אתה בוטח שהשם הוא המעניש, אז אתה יכול לסמוך. אבל אם אין לך את הכלים, אין לך את האמונה, אין לך את הביטחון, אתה לא יכול לקיים את זה. איך תקיים את זה? לא תיקום ולא תיטור. איך? הכלים זה האמונה, שזה בשבילך הניסיון לטובתך, והביטחון, שמי שמשלם ומעניס, ומעניס לך, זה הקדוש ברוך הוא. יוסף הצדיק קיים את זה. לא רק שלא נקם, לא נתר, יחזיר להם אהבה, הפך להם הכל לטובה. אמר להם, מה שעשיתם לי, זה הכל לטובה. הוציא אותם צדיקים. זה דרגה גבוהה, וכאן לומדים שיעור מיוסף הצדיק. איך אדם לא נוקם, לא נותר, ומחזיר אהבה.
ומה אנחנו צריכים עכשיו בתקופה שלנו יותר מתמיד? אהבה. אהבה זה נתינה, ונתינה זה אחדות, זה שמחה, זה השראת השכינה. אני בטוח ששמשון רוצה את זה יותר מהכל. תמיד הוא אהב את הניגון הזה של האהבה והשמחה. ואנחנו כולנו פה כדי להתחזק עכשיו בימים הקדושים האלה, בימים של ואהבת לרעך כמוך. אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, אבל לקיים את זה, זה לא פשוט בכלל. היסוד של הקיום הזה זה האמונה והביטחון שאמרנו, וככה אתה גם לא תעבור על לשנוא את אחיך בלב שלך, כי השנאה היא בלב, לא רואים אותה. אתה יכול לכבד בן אדם כיוון שאתה רוצה שיגידו שאתה צדיק, יש לך אינטרס בזה, עניין בזה, אבל בלב שלך אתה שונא אותו, אתה בז לו. למה? הוא לא כמוני, הוא לא חושב כמוני, הוא לא מתלבש כמוני, הוא לא הולך כמוני, הוא בז לו בלב. אתה מרזה אותו בלב, אתה אומר לא תשנא. אבל איך הבן אדם לא יעבור לא תשנא? הבן אדם יודע שהקדוש ברוך הוא דן, הוא דין, הוא מקיים את זה, לא אתה, לא תפקד שלך, יש דין ויש דיין. אז הוא יכול בעצם גם להתגבר על לא תשנא את אחיך בלבביך, ויותר מזה, ואהבת לרעך כמוך. זה עכשיו העבודה שלנו רבותיי, זה מה ששמשון רוצה, זה מה ששמשון קיים. הוא קיבל את האיסורים והוא זכה לקחת את האיסורים ולעבוד איתם את השם, את העבודה הכי גדולה, הכי קשה. למה? מתפילה אדם נהנה. בא למקום, תראו איזה יופי פה, זה מה, זה גן עדן פה. מקום יפה, מזגנים, מתפלל. טוב מאוד, המצפון שלו נקי, הוא נהנה מזה. הוא גם לומד דף גמרא, זה תענוג. אז אתה צריך לשכנע אני משהו בשביל ללמוד דף גמרא, זה תענוג. אבל כשאדם מקבל איסורים, מקבל ביזיון, זה הניסיון שלו, זה העבודה שלו. שהקדוש ברוך הוא אומר לא תיקום ולא תיטור, זה שביזה אותך והשפיל אותך אתמול, אתה תאהב אותו ותחזיר לו אהבה היום. וזה העבודה שלנו עכשיו, וזה על ידי שתי דברים: אמונה שזה מהשם לטובתך, וביטחון, אני השם, לא אתה השם, אני השם, אני מעניש ואני משלם, תשאיר לי איזה. אז אתה יכול להיות בשקט, ללכת לישון. גם יצאת צדיק, גם ירווחת מכל הכיוונים. זה אדם חכם. אבל כשאדם נופל בקטנות מוחין, מחזיר לו כפל כפליים. נופל. גם מחזיר לו, גם פשע, גם חטא, לעולם הזה ולעולם הבא. גם כעס, הכל הפסיד. אבל אם אדם זוכה לגדלות מוחין, ראש גדול, מתעלה, מתגבר על הבהמיות, זוכה להתעלות, זוכה לעלות, זוכה להיות צדיק. ואין יותר גדולה ממעלה הזו שאדם זוכה ללכת בדרך הצדיקים. כל אדם ואדם, צדיק זה לא תואר שמקבלים באוניברסיטה, זה העבודה של בן אדם ביום יום, בבית שלו, עם המשפחה שלו, עם הילדים שלו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות צדיקים, להיות קדושים, בעלי אמונה וביטחון, ושמחים בעבודת השם. והעבודה של השם היום זה לעבוד את השם עם איסורים, ולכל אחד יש איסורים, כל אחד במקומו, כל אחד בדרגתו, העשיר והעני, זה לא חולש על אף אחד, כולם באותו צירה, אנחנו באותו ניסיון. האדם בהתחלה רוצה שיהיה לו בריאות, יש לו בריאות, רוצה זיווג, זיווג ילדים, ילדים פרנסה, אחרי הפרנסה שלום בית. כשאדם טוב לו, לפעמים הוא לא רואה את זה, אז הוא מחפש בעיות, אז אין לו שלום בית. למה? טוב לו, יש לו הכל, יש לו ניסיון של העושר. למה? הוא מרגיש עכשיו אני טוב לי, הוא מתנפח, יש לו גאווה, אז אין לו שלום בית, אז הוא רואה עם אשתו, הולכים להתגרש, ככה זה. למה? טוב לו. אבל אם הקדוש ברוך הוא ייתן לו בעיה קטנה אחת בבריאות או בפרנסה, אז הוא יקבל הכנעה, אז הוא יהיה אחרת לגמרי,
ההכנעה הזו תעביר אותו לשלום. ולפעמים הקדוש ברוך הוא מביא את האדם לייאוש. אומרים אין ייאוש כלל בעולם. טוב שיש ייאוש לאדם. למה אם אין לו ייאוש, הוא יחשוב שהוא אלוקים. הוא יתייאש, הוא יתחיל להיות בן אדם. הוא יחזור לקדוש ברוך הוא. אם מישהו עזב אותו, חושב שהוא אלוקים, הוא אומר, אני מה צריך אלוקים? אני אלוקים, אני חכם, אני גיבור, אני עשיר, אני עושה. בסופו של דבר הוא רואה שזה לא הוא עושה. כי הוא מקבל איזו בעיה שהוא לא חשב עליה, שיש כזאת בעיה בעולם. ואז לאט לאט הוא חוזר לאלוקים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחזור אליו מתוך אהבה ושמחה. לא מתוך צרות. מתוך התעוררות של אמונה. וקיום מצוות בשמחה ובגאווה, לא גאווה שלילית, חס ושלום, גאווה חיובית, שיהיה חשק וחיות במצוות. שאם האדם עושה אותה בלי חיות, אז הוא מפסיד את היופי של המצווה ואת את התקווה של המצווה שיותרת לאדם. התקווה. ורצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שיהיה בינינו אחדות, אהבה ושלום. זה הדבר החשוב ביותר. אי אפשר לשנות את העולם. אין כזה מציאות שאנחנו יכולים להחליט מה קורה ומה יקרה ומה העתיד. אנחנו רואים דברים קורים וזה הדרך. וזה הכל ניסיונות כדי שאנחנו נתחזק באחדות ואהבה. שיהיה בשורות טובות לכולם והצלחה לכולם. ברוכים תהיו. האיש עמו אביו תולעו, חייבים לציין את העניין הזה. מדוע אביו ואמו תיראו? הבן פוחד מאבא, רש"י אומר. הילדים פוחדים מאבא, מהאימא פחות. אבל לכבד, הם קרובים לאימא יותר, מכבדים אותה יותר. אם אני לא טועה, ככה אמרה לי גם האימא, שתיבדל לחיים טובים, מרת שושנה, לא היה יום בשנים האחרונות, 60 שעות לא ישב אצלי בבית, לא 10 דקות, הרבה הרבה זמן, בכל יום ויום. ולהחזיר את העניין, כמה הפנים אל הפנים, האמא לא זזה לו משה מתוך בית החולים, וכל טיפלה בו היא, רעייתו, הילדות, כל המשפחה, במסירות גדולה מאוד. בדרך אגב, הפרי מלאכה מציין את העניין הזה בעניין אחר, כשבנו טיפלו בו שלושה שבועות אחרי שהוא נפצע קשה בתאונת דרכים ולא שב להכרתו. בן צעיר, הריב במסתרים, תמיד חכם גדול מופלג, יברי אלתר. הוא ציין את זה, הפרי מלאכה זיכרונו לברכה, רבי מגור, שהחולה, ואחרי זה הנפטר, זיכה את האנשים שהם באו לטפל בו ולעשות ביקור חולים ולעזור, הם עשו מצוות. כמה יהודים, כמה חברים, כמה משפחה, כמה ידידים זכו למצווה הזאת על ידי שמשון. אני אומר זה כפי שראיתי זה בשמו. רבותיי, סיפור טרי מהיום. אמרתי מקודם שהגענו לפה לעשות טובה לשמשון. אני רוצה לציין מה הכוונה שלי. הבוקר נפטרה אישה, לא יודע את שמה הפרטי, בשם רותה. אני מכיר את המשפחה. אשתו של מוטל רותה, כל מי שנגע בחצר גור יודע מי האדם הזה היה, נפטר לפני כ-10 שנים בערך. חסיד גדול, משמש של הבית ישראל זיכרונו לברכה, גיבור גדול פיזית, כל דבר פירק, כל דבר תיקן, רואי רואי מי שהגיע לידיים שלו, קבע עיתים לתורה, השכם בבוקר, והוא גם הצליח במסחר, הוא בנה בניינים, היה קבלן, עשה הרבה כסף. תשמעו סיפור מדהים שקרה לפני כמה שנים אחרי הפטירה שלו. הוא מגיע בחלום, אני אומר לכם את השמות, תבררו כמו שאני ביררתי, איך אומרים, אני לא פרייר, לא מאמין לסיפורים, הלכתי לברר את הסיפור. אצלנו נוגעים בדבר. הוא בא בחלום ליהודי בשם שמשון לנצברג, משמש של אלף שמחה זכרו לברכה מגור, ואומר לו שמשון בחלום, טוב לי בשמיים, אני נמצא במקום טוב, יש לי נחת, אבל יש לי בעיה אחת. והוא אומר, בזכות מעשה החסד והצדקה שעשיתי, אבל אני בבעיה כי פגעתי בן אדם אחד.
והוא אומר לו, תלך לית שמעיה פלסטר, פלסטר מהכובעים, לא גר רחוק ממני, לוקחים את השמות. זה גלוי וידוע. צריך לבקש ממנו סליחה, אני פגעתי בו. אני נזכר בזה כי נפטרה היום האמא, האישה שלו. שמשון כמו אנחנו, אומר, יאללה, בסדר, חלום חלום. אחרי יומיים שלוש, החלום חוזר על עצמו. לא מעלים אתכם. כמה ימים אחר כך, מוטל רוטה חוזר לשמשון ואומר לו, אותם מילים. הוא כבר נבהל, נכנס לרב מגור שליטה, שהוא גם אצלו קצת משמש, כמו אצל אביו, יהודי כבר מבוגר מאוד, ואומר לרב מגור, היה ככה וככה. אומר לו, הרבה, תיגש לי את שמעיה פלסטר, אף שהוא לא חייב, שייקח איתו עשרה, הוא יוכל ללכת לבד, שייקח איתו עשרה, יעלה איפשהו קרבו, נדמה לי בהר הזיתים, לכו למצבה, שתגידו תהילים, יגידו קדיש, ויבקשו, וימחה לו מחילה גמורה, ויעשה משהו לעילוי נשמתו. וככה אבי. הרב מגור בשעת השיחה אומר לשמשון, למה הוא הגיע אליך דווקא? למה הוא לא בא אליי? שואל אותו הרבי, למה הוא לא הלך לעוד אותם אלפים חסידי גור שהכירו את מוטל? והרבי עונה את התשובה, הוא ידע את הסוד. מוטל עזר לך לחתן את הילדים. כוונה, הוא נתן ממון הרבה. אם הוא עזר לחתן את הילדים, אתה חייב לו. אתה חייב להחזיר את הטובה שהוא עשה לך בחיי חיותו. לכן הוא ניגש אליך. וטוב שזה היה. אני ניגשתי לרב שמשון, לשאול אותו אם זה נכון, אישר לי מילה מילה מה שאמרת למחשב, ניגשתי לשמוע יפה, שאלתי אותו, אישר לי את הסיפור הזה. בשמיים אי אפשר לעשות שום דבר. עם מה שאמור, זה המטען, זה מה יש. אפשר ליהנות מזיו השכינה ולשבת בשיעור ללמוד שיעור מי שזוכה, מאבא ואבא או אחרים. שמה לא מתפעלים, שמה אין ציצית. משפחה יקרה, כתוב מכבדו בחייו, מכבדו במותו. אחרי המוות לא נגמר האבא. אסור לשבת על הכיסא שלו. אבל מכבדו שמשון לא צריך כבוד. שמשון רוצה לכל הפחות שילכו בדרך שלו למה שהוא שאף. במידות טובות, בעשייה, בחסד, בצדקה, זה המשפחה. הדלקת נר אחד, 50 נרות נרוניות, עולה 8 שקל. 50 פעם מדליקים, שמשון יוסף, בן פנחס יצחוק, עשיתם לו טובה על יד נשמה. זה זיכרון אמיתי. פתיחת משנה, ללמוד עם השם שלו, עשיתם לו על יד נשמה. טבילה במקווה עם השם שלו. נתינת צדקה תפותה לעני. כל מעשה, ידידים, חברים, הציינתי אתכם מקודם, אתם את פלא בית הכנסת, איזה נפלאים שאתם. ואני רוצה להציע לכם גם הצעה. אולי בגלל שהתחלנו השבת את פרקי אבות, אנחנו בקיץ, ומדובר במידות. והוא היה בעל מידות, כולם יודעים, לא ניכנס לזה עוד הפעם. דיברנו בהתחלה כמה נקודות שציינו אותם. אני אתן לכם דוגמה, אני אחזור לזה עוד רגע. בחתונה של הבן שלי לימן לכם, לפני מספר חודשים, שבדל לחיים טובים, שמשון ירד עליי כסח. הוא לא היה רגיל לעשות את הדבר הזה. עברתי איתו המון, בעיקר בצעירותו. ירד עליי, איפה היית? למה לא הכרת אותי? הייתי המון עכשיו בבית חולים. לא שמעו, לא צלצלת אליי. שתקתי. הוא לא עשה לי זה אף פעם. אני קיבלתי את התוכחה הזאת, אני לא ידעתי פשוט. הוא כך הרבה הרבה תוכנים, שושנה שלו לא ספרה לי. זה היה עובר ושב. והייתה תקופה של שבוע, שבועיים שהוא לא יצא. וכאב לו. איך אפשר להתעלם? אפשרך להתעלם. אז מה אם אתה גר בירושלים כאילו? לא, איך הוא אמר את זה, אני מסביר את מה שהוא חשב בפנים. כשנתן לו ידיים, ישבתי בשולחן המשפחתי, והוא הגיע, נגמר הכל. דיבר איתי כאילו לא ירד עליי, כאילו לא הוכיח אותי מעט שאלות דיבורים, זה היה שמשון. מה שדיבר עם קודם הרב, לקימה הנתירה. זה אנחנו יכולים לעשות רבותיי בכל דבר קטן, ואנחנו עוזרים לו בזה. ואומר לכם, בן גלמיר אמינו ואמר, סובבתי את כל העולם על אצבע קטנה פה, עלי אדמות, שם אני רועד מעומק הדין.
כל משמה, תראו גדולי ישראל בחורונה, בצבאות שלהם מתחננים שלמדו לילו נשמתם. רב שבר בריסקר, הרב הראשון של בריסק, אבי אבות המשפחה אומר, ביום שלא תלמדו משניות שלא תגידו עליי קדיש. והחופץ חיים אומר לבני הדתו, תלמדו משניות בחייכם, מי יודע אם ילדים ילמדו עליכם. ושמשון לא זכה לבנים אך לבנות, והם לא ילמדו משניות. קדיש האחים אומרים, חשוב, בעיקר אתם עושים חסד גדול, אפילו תזרח, זה לא קשור, כבוד חסרכם, מת השם יתברך בשמחות. אבל אנחנו כל אחד מאיתנו, ודעו לכם שכל דבר אשר עושים לך לשלום זה פגיעה בנשמה. זה לא סיפורים, אני לא רוצה להיכנס, כי הבאתי לכם את המדרש מקודם, שאנחנו מדברים היום רק נחמות וטובות, בלי להפחיד אף אחד. וכל מעשה טוב, וכל דבר טוב שאנחנו נעשה בשבילו, ונלך בדרך שלו, זה עילוי נשמה. זה מעלה אותו, זה טוב לו, כי שם אי אפשר לעשות שום דבר, אפשר לתקן. שם יש דיק לכל אחד, אני למשל להמחיש את הצוהר, מוציאים דיסק ומראים סרטים צבעוניים בדיוק מה היה ואיך היה ולחיש. אי אפשר להביא את דוויינות הפרקיטים, זה מה שהעברנו מקודם. זה אדם שיצא שבגיל צעיר, קטנצ'יק, הוא לקח את אחותו, חדבה שדיבר על חיים טובים, את יהודה, והלך אסף כספים מפה, מאבא, מאמא, מהדודים, לא הזכרנו את האבא הצדיק, קנה ממתקים, במבות, משחקים, בתי חולים. היה קטנצ'יק. חיפש מתחת לאדמה את העשייה, את העזרה, הסיוע והעזרה לזולת. אתה נשמע דברי הערכה מהרב הורוביץ קליטה. אם אני לא טועה, אני לא תושב המקום, לא כל כך בעניינים, הוא שמע שיעורים ממך. אתה הרבה שלו, הוא היה תלמידך. בבקשה. ברשות הרבנים, המשפחה, חברים וידידים, אנחנו נמצאים בליל ראש חודש, וראש חודש כידוע נפסק בהלכה שלא מספידים, לכן במודעות לא היה כתוב הספד, ערב שכולו תורה. כתוב בצדיקים דבר מאוד מעניין, אפשר לבדוק את זה, אנשים שנפטרים והלוויה שלהם בזמן שאי אפשר להספיד אותם, או שהערב שמייחדים לזכרם זה בזמנים שאי אפשר להספיד אותם, כי נפסק בהלכה כמו ראש חודש, זה סימן טוב ואפשר לבדוק את זה. בדקתי זה אצל כמה נפטרים ורואים את זה בחוש. אנשים שהיו מלאים שמחה, קרבה לבורא עולם, שמחה וחדווה, היו מלאים חדווה ושמחה לבורא עולם, היו מלאים שמחה וחדווה, אז בורא עולם מייחד את זה בצורה כזאת, צורה מעשית, שבערב שמייחדים לזכרם אי אפשר להספיד, אלא מה אפשר לעשות? לדבר דברי התעוררות. למה? כי להתקרב לבורא עולם, כמו שהרב טירנוער שליטה הזכיר מקודם, מה העניין שאנחנו באנו לפה? כולם עסוקים, כל אחד יש לו מה לעשות, אנשים עבדו קשה במשך היום, אנשים יש להם רוצים קצת לרגוע, לשתות כוס קפה, להירגע מעמל היום, להתכונן למחרת. כל אלו שבאו לפה באו עם מטרה אחת, כדי לייחד את הערב הזה לזכות שמשון. להתקרב לבורא עולם יש שתי אפשרויות. בדרך כלל כשנמצאים בהספדים, ואמר לי בן אדם, אני לא אוהב ללכת להספדים. תשמע, זה מדכא. זה התקרבות לבורא עולם מכוח המקל. אבל יש להתקרב לבורא עולם מכוח חדווה. אנחנו נמצאים בליל ראש חודש, אין אפשרות לבכות יותר מדי ולהספיד כרגיל, אלא אנחנו נדבר עכשיו איך להתקרב לבורא עולם מתוך שמחה, מתוך קרבה לאלוקים, שזה היה למעשה שמשון. שמשון היה אדם שכל כולו התקרב לבורא עולם, היה שר שירים כדי לקרב יהודים לבורא עולם, כל כולו היה חדווה. אז בוא נתקרב לבורא עולם בצורה של חדווה ושמחה, בוא נלמד מהנשמה הקדושה הזאת איך מתקרבים לבורא עולם. הזכירו פה
את הנקודה שבין אדם לחברו, בין אדם לחברו, איך מתקרבים לו? הזכירו פה מקודם את העניין של החסד שהוא עשה, איך שהוא נעזר לא לפגוע ביהודי. מוריי ורבותיי, נמצאים לנו בימי העומר, בואו נחשוב ביחד. יש שני אנשים שיושבים אחד לשני, אחד מחייך, אחד כל כולו ממורמר ורק טענות. רואים את זה בכל בית הכנסת, רואים את זה בכל בית, רואים את זה בכל מקום שיש שתי אנשים. אתה רואה אחד ממורמר, מלא טענות, מלא ביקורת. למה לא קיבלתי עלייה? למה אותי לא שלחו לעמוד? למה דווקא לא? למה דווקא ככה? למה רמקול לא עובד חזק? גם על זה שהרמקול לא עובד גם חזק, גם על זה אפשר להסתכל בשתי הסתכלויות. לא נורא, לא, מה קרה כלום? אז לא שומעים כוח חזק. כל דבר שמתרחש אפשר להסתכל על זה בשתי זוויות, בזווית של מרמור וביקורת, בזווית של כך רוצה הבורא יתברך, להסתכל על זה באמונה. הדבר הגדול ביותר שאנחנו יכולים לייחד לעילוי נשמתו זה הנושא שבין אדם לחברו. רואים את זה בחוש, הדור שלנו כל כך הרבה חסד יש, כל כך הרבה גמחים. תפתחו ספר טלפונים, כל כך הרבה גמחים, אפילו יש היום גמח לגמחים. מה זה גמח לגמחים? יש היום לא רחוק מפה, 4-5 דקות נסיעה, גמח לגמחים. אדם הלך ואמר, רק רגע, אדם מחפש גמח מסוים באמצע הלילה, אבל הוא לא יודע אם קיים כזה גמח ואיפה קיים ולאיפה לפנות. הלך אדם ופתח גמח לגמחים. הוא יש לו רשימה של כל הגמחים שקיימים בכל הערים בארץ, ובכל שעות היום אתה יכול להתקשר אליו ולשאול אותו איפה הגמח פלוני אלמוני. ועוד יותר מכך, אנשים מתקשרים אליו עם כל מיני רעיונות. האדם לפעמים נופל לו רעיון, גמח לדבר כזה עדיין אין, אז בוא נפתח. הוא גם אוסף רעיונות למה לייסד עוד גמחים, והוא מציע לאנשים אלו שרוצים להקים אותם. יש כל כך הרבה חסד, אבל מה חסר לנו? צדיקים אמרו שמחה, שמח. מה זה שמח? ראשי תיבות, חיוך שווה מיליונים. מה זה ראשי תיבות שמחה? חיוך שווה הרבה מיליונים. את החיוך, גמח לחיוכים, גמח לתת לשני את הלב. יש מחקר שאומר, שמעת שכתוב בכל העיתונות, יש מחקר שבדוק ומנוסה, שאדם מחייך לשני, אז אפילו אם השני, זה שקיבל את החיוך, אין לו מצב רוח כרגע, התקשרו אליו מהבנק שיש לו מינוס, עם כל זה, אפילו שהוא לא יחייך בשעה הקרובה, שעה שלמה, אבל חמישה אנשים שהוא יפגוש בחמש דקות הקרובים, הוא ייתן חיוך או חצי חיוך, אבל משהו מהחיוך של המחייך יישאר הלאה. אתה עשו חשבון, אני מחייך לאדם אחד, עוד חמישה אנשים יחייכו בעקבות זה. עוד חמישה יחייכו לעוד חמישה, כבר 25. 25 כפול 5, אז עשו מחקר שבחצי שעה הקרובה עשרות אלפים יחייכו בעקבות חיוך אחד. מוריי ורבותיי, מה זה היה שמשון? זכיתי להכיר אותו בשיעורים, עם כל האיסורים שהיה לו, אבל תמיד את החיוך, את השמחה, את החדווה, להחיות אותנו. הוא נתן לנו כוח, הוא נתן לנו כוח לשרוד אחרי פטירתו. אני חשבתי לעצמי, מה נותן לי את הכוח? הוא כך ככה, הייתי מאוד שבור כשהוא נפטר. מה נותן כוח? וגם שמעתי זה מחברים אחרים שלו. מה נותן כוח? החדווה והאמונה. הוא הסתכל על העולם הזה, הוא בז לעולם הזה. מה אדם בוכה? בוכים משהו, לא איתנו בעולם הזה, אבל העולם הזה זה פרוסדור, זה עולם חולף. אז מה, אז הוא היה חי איתנו עוד 40-50 שנה. מה זה ביחס לנצח? הוא תמיד הסתכל נצח, בעולם הבא, בעולם העליון. אז מלך כאן כל העולם הזה, זה היה כמו שאומרים, כמובן שאדם צריך כמה שיותר למנות התפקיד, הפרוסדור הזה, כאן אנחנו עושים את היעלומים, אבל נתן לנו את הכוח לחשוב, שימשון אלינו, רגע, אבל זה רק זמני, זה אני, בעולם שכולו טוב, כולנו נהיה איתו שוב ביחד, כולנו נתענג על הסיב השכינה איתו ביחד. אבל מה מונע מאיתנו? אומר רב שלום כסבילה, כשאדם עולה לעולם העליון, ושמעו אותה פה את המעשה המזעזע שהזכיר הרב טירנוער, סיפור תרים עם היהודי החסיד גור, על מה טובים בעולם העליון, אמר רב שלום כסבילר, על הנושא של בן אדם לחברו. זה מיד כשאדם מגיע לעולם העליון,
רך, שואלים אותו למה עשית ככה, למה פגעת בו, ועל זה לא מבטרים. בין אדם לחברו הוא הוסיף עוד נושא של שמירת עיניים, שהנושא של קדושה. שני הדברים האלו לא מבטרים, קדושה ובין אדם לחברו, זה היסודות שטובים את זה עד קצה האחרון. אז אם אנחנו נתחזק בדברים האלו, כמה תענוג ונחת רוח יהיה לו. אני אספר סיפור, אני מספר את זה בשיעור כמה פעמים, אבל יש פה אנשים שלא נמצאים בשיעור, נחזור על זה שוב. אצל חסידים ידעו תמיד סיפור, העולם יודע, סיפור חייב להיות פעם ראשונה. אם כבר שמעתי את זה, זה כבר לא מעניין, כי זה לא מרתק, אבל זה לא נכון. המטרה של הסיפור זה להתחזק, אז גם מי ששמע את זה, זה יהיה לו חיזוק. הסיפור קרה בגוש דן לפני שנתיים. אני רוצה ללמד את הנקודה שקמה לדון לכף זכות ולחייך לשני, ותמיד, אפילו אם אתה חושב שהוא עשה לך רע והשכן הזה הוציא מרפסת מעל הראש שלך והחשיך לך את הדירה, אף פעם אין אדם שרע, יש אדם שרע לו, ולפעמים הוא לא התכוון. תמיד ללמד לכף זכות. ספר סיפור אמיתי שקרה, אם יש שמות לזה, מספרי טלפון, כולם חיים איתנו, אפשר לברר את זה. המנהג בהרבה קהילות, למחרת החתונה עולים הזוג הצעיר, החתן והכלה עולים למי? לשבר והשוויגר, עולים לאכול ארוחת בוקר. היה משפחות חשובות בישראל, עלו למחרת החתונה, הזוג הצעיר עלו לאכול ארוחת בוקר אצל השוויגר. נו, עולים אצל השוויגר לאכול ארוחת בוקר, והשוויגר למחרת החתונה משום מה הייתה צריכה דחוף 100 שקל מזומן. 100 שקל מזומן היא צריכה, ואין לה מזומנים. האשראה, יש לה אשראה, יש לה צ'קים, אבל מזומן 100 שקל, זה לא דבר כך לא מצוי, למחרת החתונה, כל כך בהוצאות, מזומן לא היה לה. היא צריכה 100 שקל מזומנים, מה עושים? מאיפה יהיה 100 שקל? היא דופקת אצל השכנים, השכנים בעבודה, ומי שכן היה, לא היה לו בדיוק 100 שקל מזומן. נו, מה עושים? האפשרות היחידה שיש לקבל את 100 שקל במזומן, זה הזוג הצעיר. אבל זה לא נעים, השוויגר עכשיו הכינה ארוחת בוקר לזוג הצעיר, וכבר עכשיו מבקש 100 שקל. סיפסתי, זה לא נעים, כאילו עכשיו אתה הכנת אוכל ואתה מבקש 100 שקל תמורה, אבל אין ברירה, מה לא עושים? גם דברים שלא נעימים. היא קוראה לבת שלה, היא אומרת לבת שלה, תעשי לי טובה, אני צריכה 100 שקל דחוף, 100 שקל מזומן. היא אומרת, מה הבעיה? חתן שלי, החתן הצעיר, אין שום בעיה, כזה לב טוב, לב מיוחד יש לו, אין לו שום בעיה להביא 100 שקל. היא ניגשת אליו, הכלה ניגשת לחתן, האמא שלי צריכה 100 שקל מזומן, והאמא, השוויגר שומעת איך שהחתן, היא רואה שהחתן מוציא 100 שקל, ואז היא שומעת, תשמעו, מוציא את 100 שקל והוא אומר, נראה מתי שזה יחזור. השוויגר שומעת את המילים האלו, נראה מתי שזה יחזור. היא לקחה את 100 שקל מהבת, נכנסה לחדר והתחילה לבכות, הרימה טלפון, תבוא מהר הביתה לשוור, שיבוא מלא מהר הביתה, צריך לערב פה עסקנים, זה חתן נוכל. ויררו עליו, מה זה מופלג, יראי שמיים, מידות טובות, לא דובים ולא יער. אם הוא כזה מושחת שמגיע ל-100 שקל, הוא יכול ככה לומר, נראה מתי שזה יחזור, זה מראה על אדם מושחת, זה מראה. אדם מושחת, אפשר ללמד לקף זכות, אי אפשר. לכאורה, אם היינו חושבים ביחד, אותו צריך ללמד לקח. צריך להוכיח אותו, צריך ללמד לקח, אי אפשר ללמד זכות. תשמעו מוריי ורבותיי, מספר זה סיפור קיצוני, אבל סיפור אמיתי שמלמד אותנו מה זה להיות טוב אחד לשני, מה שהזכירו כאן לפניכם. הלכו לרב, הרב אמר רק רגע, מדובר פה למחרת החתונה, זה מעשה מאוד מאוד נורא, אבל אם הוא כזה מושחת, יהיה פה עוד הפתעות, במשך השבע ברכות יהיה פה עוד הפתעות, ואנחנו תרשמו כל דבר, כל מידה רעה שאתם רואים עליו, ואחרי השבע ברכות נערף פה עסקנים, אנחנו נטפל בזה, לא ניתן לבת שלכם לסבול בשום פנים ואופן. והנה מסתכלים בשבע עיניים, מגיע הליל שבע ברכות, עוד לילה, עוד אירוע, עוד אירוע, לא רואים שום דבר מוזר על החתן שאמר את המילים האלו, נראה מתי שזה יחזור. אבל האמא בשלה, והיא אומרת, הוא כנראה כל כך מושחת וערמומי, שהוא מחביא את המסתיר, אבל בבית היא סובלת כנראה. הראיה הכי טובה שאני שמעתי, נראה מתי שזה יחזור. מוריי ורבותיי, עברו שבועיים, האמא בשלה לא מצאו שום דבר מזהה חוץ מהמשפט הזה, והאימא אומרת, הבת שלי סובלת, רק היא לא מראה את זה כלפי חוץ. הלכו לרב, מה הרב אמר? עצה מאוד חכמה. כשהוא הולך לעבודה, תקראו לבת שלכם, תכינו במבה ביסלי, תכינו במבה ביסלי, תעשו אווירה טובה, תדברו איתה. אם היא באמת סובלת כל כך, אז היא תפרוץ במשהו יתפרץ. שאתם יש לו אווירה טובה, ומשהו יפלוט, ואז נדע איך לטפל. הנה למכן את הבמבה ביסלי ואת הפיצוחים, והיא לא אומרת שום דבר. מה, נו, מה קורה? מה זה, איזה כיף, איזה מיוחד, איזה מידות טובות יש לו, הכל. ואז האמא פורצת בבכי ואומרת לה, את משקרת עליי, את סובלת, הוא מושחת. אמא, מה, הוא מושחת?
אז היא אומרת, מה, אמא, אני לבד שמעתי, האמא אומרת, אני לבד שמעתי כשהוא הוציא את המאה שקל, נראה מתי שזה יחזור, הוא אמר. אז מה את משקרת עליי? רק ואז הבת באלם, ואז היא מחייכת ואומרת, אמא, אני גם זוכרת שהוא אמר את המשפט הזה, אבל בוא אני אסביר לך מה זה. כשאנחנו הגענו עם המונית, הגענו לבית לכל ארוחת בוקר, נו, אז חתן שואל את המונית, כמה עולה? 20 שקל. מוציא 20 שקלים, ואז אני רואה את החתן מוציא עט, עושה קשקוש על השטר של ה-20 שקל, עושה קשקוש. דבר מוזר, מה קורה כאן? שאלתי אותו, מה העניין בזה? הוא אומר, כשהייתי ילד, המורה הסביר את העניין של כסף בא, כסף הולך, גלגל חוזר בעולם, שום דבר, זה, כל הגשמיות זה דבר שחולף. והוא אמר שיש תחביב שאנשים רוצים לבחון, להוכיח, אדם רוצה להוכיח לעצמו שכסף בא, כסף הולך וגלגל חוזר לעולם. אתה נותן שטר של 20 שקל למישהו, 20 שקלים, ואתה עושה קשקוש, חתימה שלך, בלעדי לך, ואחרי שנים השטר הזה מסתובב אצל אלפי אנשים, ואחרי שנים זה חוזר אליך. אז הוא הסביר לי שהקשקוש הזה זה תחביב מגיל ילד שרוצה להוכיח לעצמו, אולי פעם יחזור אותו שטר שהוצאתי, יחזור בחזרה. אמא, כשהוא הוציא את המאה שקל, מה הוא אמר? הוא גם הוציא עט, נכון? כן, הוא הוציא עט. הוא שם קשקוש ואמר לעצמו, נראה מתי שזה יחזור. הוא לא התכוון, האמא שמה נראה מתי שזה יחזור, היא חשבה, מדובר פה באדם מושחת שמוציא 100 שקל ולא מאמין, זה אדם מושחת. הוא לעצמו התכוון, מה מתברר האמת, נראה מתי שיחזור השטר. לגבי מה הדברים האמורים, מוריי ורבותיי, הסיפור הזה מלמד אותנו מה זה ללמד לכף זכות כל יהודי. רוב המחלוקות בישראל קוראים בין שכנים, משפחה, רוב המחלוקות קורה בגלל שאנחנו לא מלמדים מספיק טוב זכות לכף זכות. אומרים, רבי שמעון סלנטר אמר פעם, הווה דן את כל האדם לכף זכות. מה זה לכף זכות? אז הוא אמר בדרך צחות, לא, מה זה כף? כף, אתה יכול לקחת כף קטנה? אומר, לא, נכנס לחנות נעליים, נכנס כזה כף גדולה, שלא נכנס לרגל, אינה חדשה, לוקחים כף גדולה ודוחסים את הרגל בכוח. הווה דן את כל האדם לכף זכות, כך אתה, אפילו אם לא הולך לך, ואתה אי אפשר ללמד זכות, צריך לקבור אותו חיים, כמו שאומרים, אמיץ הציבגרום, ניין הם אומרים ככה ביידיש, מצווה לקבור אותו חי, כי הוא עושה הרי, הוא אדם רע, הוא מזיק לכל הקהילה, תדון אותו לכף זכות, קח כף גדולה של נעליים, תדון אותו לכף זכות. מוריי ורבותיי, זה הכוח וזה הזכות שניתן לנשמה, ניתן לעצמנו, אותנו אנחנו נתעלה את הנקודה הזאת. עוד נקודה אחת, עם זה אני רוצה לסיים, את הנקודה של תפילה, את האמונה והתפילה שהולכים ביחד. עוד דבר שיקל עלינו, לא רק בעולם העליון שאין לנו זכויות, ולא רק כמו שאומרים למען שמשון, אנחנו ברור ששמשון יתעלה מזה, אבל העניין הוא, אנחנו נחיה חיים יותר טובים. יש לנו שלוש מפגשים במשך היום עם מלכו של עולם. יש לנו במשך היום את הזכות להיפגש עם מלך מלכי המלכים. מוריי ורבותיי, היה פה, היה יהודי פה בארץ, הרי שמעתם עליו, הרב, גם קראו לו שמשון, הרב שמשון פינקוס, שמעתם עליו? היה יהודי גדול מאוד, הרב שמשון פינקוס. נפטר בערב פסח, הוא קם לפני 12 שנה, הוא בביתו בתאונת דרכים. הוא היה אדם יקר, אדם שאפשר, הספרים שלו מלמדים אמונה וביטחון, ממליץ לכל אחד שיהיו את הספרים שלו בבית, כל כך הרבה אמונה וביטחון. אז הוא מספר סיפור, אני שמעתי גם אנשים שאמרו את זה ממנו, הוא כתב את זה בספרים. מה זה הנקודה של תפילה? מה זה הקשר עם בורא עולם? הוא אומר, יום אחד היה גר באופקים, היה רב באופקים. דפיקות, ב-12 בלילה דפיקות. דופק בן אדם, בוכה, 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 כבוד הרב, בוכה, בוכה. לא משנה בריחות מה היה הסבל של אותו יהודי, אבל הוא סבל סבל שעד כדי כך הוא פרץ ב-12 בלילה, דפק לרב בדלת. הרב אומר לו, יש לי עצה בשבילך, בוא ניסע ברכב. היה לו רכב, נכנס לרכב, רב שמשון פינקוס, מתחיל לנהוג, ההוא נמצא במושב האחורי, נוסעים, צומת, ולא טועה, צומת חצרים, שם חיל האוויר נמצא שם, צומת חצרים. יש צומת חצרים בדרום, מגיעים לצומת חצרים, אומר הרב פינקוס, בדרך הוא לא אומר לו כלום. אומר לו, תשמע, אני משאיר אותך פה. עכשיו, שעה אחת בלילה כבר, פה אף אחד לא נמצא, אין אנשים, אף אחד לא יפריע לך, רק אתה ובורא עולם. אתה הרי סובל, אתה צריך ישועה מעל דרך הטבע. סובל, יש לך סבל. אז בתוך העיר, בין החברים, אדם כל הזמן מחפש, מי יכול לעזור לי? הרופא הזה, הבן אדם הזה, העורך דין הזה, מחפשים כל מיני עצות. שוכחים לרגע שרק בורא עולם, הוא הרופא חול בשר, הוא העורך דין האמיתי, הוא הבן אדם שיכול, הוא בורא עולם שיכול באמת לעזור לנו. יש כל מיני שליחים, אם הוא יחליט, הוא ישלח את השליחים הטובים, אנחנו צריכים לפנות אליו. אני משאיר אותך פה לבד איתו,
עכשיו בכמה דקות הראשונות תפחד קצת, אתה יודע, אתה מצא מקום לבד בלילה, קצת מפחד, אבל גם את זה תתפרץ לבורא עולם, תפקד, תגיד לו אבא אני מפחד, אבא חסר לי זה, תפרק את כל תצעק לבורא עולם מעומק הלב, אני מגיע לסוף אותך כעבור 45 דקות. אותו אחד היה באלם, אבל רב פינקוס אומר לו, זה העצה, זה מה שיושיע אותך. הוא לא חשב פעמיים, יצא, רב פינקוס נוסע הלאה, והוא בוכה, מתפלל לבורא עולם. כעבור 45 דקות מגיע רב פינקוס עם הרכב שוב, מסתכל דרך החלון ואומר לו, לא מספיק רטוב העיניים, לא מספיק רטוב העיניים, אני נותן לך עוד 45 דקות, תבכה לבורא עולם, אני מגיע לאסוף אותך, אל תפחד. ההוא כך נגע לו ללב, כעבור 45 דקות הנותרים, שהוא הבין שפה הנקודה, הוא צעק לבורא עולם, צעקות מעומק הלב, התפלל לבורא עולם, כעבור 45 דקות, רב פינקוס מגיע לאסוף אותו, וליהודי הייתה ישועה מעל דרך הטבע. לא נפרט כרגע מה היה הנושא, אבל זה היה ישועה מעל דרך הטבע. כותב הרב פינקוס בספרים, מוריי ורבותיי, לא צריך לנסוע עכשיו אחרי הערב לנסוע לצומת חצרים. אפשר לעשות את זה בכל רגע, בורא עולם נמצא בכל מקום, הוא נמצא איתנו, הקוצקר היה אומר, אפשר להתבודד בין אלף אנשים גם כן. בורא עולם איתנו, צריך להתרגל לזה, לפתוח את הלב, לבקש, אבא תעזור לי. למה לפעמים אדם מבקש, אבא תעזור לי? הרבה אנשים אומרים לי, ואני לפעמים עצמי שואל את עצמי, התפללתי ולא נושעתי? אני אומר את זה, בוא נדבר גלוי, שמשון היה אדם גלוי, בוא נדבר גלוי. לפעמים אדם אומר, מה תפילה? בסדר, התפללתי, התפללתי. אז כתוב בספר עבודת פנים, אתה יודע למה לפעמים אתה לא נושע? יש שתי סיבות לדבר. א', אתה לא מבקש באמת. יש דברים שאדם מבקש כזה, בקשיש כזה, אתה לא רוצה את זה באמת. אתה לא רוצה את זה באמת. או כי בורא עולם יודע שעל פי האמת לא כדאי לך, אז אתה חושב שזה טוב לך, לכן הוא לא רוצה להביא לך את זה. אבל הוא אומר, אבל בעיקר זה הסיבה שלא מספיק, לא נהנים בתפילה ומקבלים את הצ'קים, כמו שאומרים, צ'קים מזומנים, זה כי לא קוראים לו באמת. אומרים בורא עולם תעזור, אבל סומכים על 10 אנשים מסביב שיעזרו. פונים גם לבורא עולם, איכשהו ברפרוף עובר ב-18, גם כן, כמו שאומרים, שבריר שנייה, בורא עולם תעזור לי. מה חולף לנו ב-18? מה חולף לנו בתפילה? אנחנו לוקחים מהמסע, אנחנו מתפללים כדי לעשות וי. הנה, התפללתי, אני יהודי, אני צריך להתפלל. הנה, התפללתי כבר שחרית, מלכה ערבית. לא, למה לעשות את זה ככה? בוא נקבל עצמי, לעשות את זה עם כל הלב, וכל הנשמה, עם כל הרגש. קשה לך להתפלל, ראש לך תרות, תכניס ניגון בתפילה. שמשון היה היהודי, כל כולו ניגון, כל כולו רגש. נכניס ניגון, נשיר את התפילה. כל אחד ייקח איזה ניגון שהוא זוכר שזה מרגש אותו, וישיר את זה בתפילה. היו חסידים ואנשי מעשה שהיו מתפללים, לפני שהתחילו להתפלל, היו מנגנים לעצמם איזה ניגון כדי לפתוח את הלב, לפתוח את הרגש. אם אנחנו נתחזק בשתי הנקודות האלו, של בין אדם לחברו ללמד זכות לכל אחד ואחד, ולחיות באמת לראות רק טוב לשני, ונתפלל לבורא עולם את הנקודה הזאת, לא רק כדי לזכות, כדי לחיות יותר טוב. כל אחד מעיד את זה, חברים, מדבר עם חנאים אנשים, יום שבכיתי בתפילה, כבר לא אכפת לי, כן נושעתי, לא נושעתי, זה עוד נקודה, אני מרגיש יותר טוב. יש מחקרים שהדמעות, שאדם בוכה, הוא מרגיש הקלה. גם אצל הגויים להבדיל, אדם שבוכה מרגיש הקלה. עם שנה, אני זוכר שאבא שלי זיכרונו לברכה גם נפטר באופן פתאומי, אדם צעיר מאוד, אבא שנפטר בפתע פתאום. בפתע פתאום שווק חיים לכל חי, הוא גם כן היה, הרבה מחשים שהוא נזכיר לי הרבה דברים את אבא שלי. אבא שלי גם היה אדם מלא רגש, מלא ניגון, כל כולו היה ניגון ורגש, ונפל בפתע פתאום בדום לב ונפטר בגיל צעיר. אבא שלי תמיד היה אומר לי, שלוימי, אתה לא מספיק בוכה בתפילה, תבכה יותר בתפילה. תבכה יותר, אני אומר את זה גם כשזה יהיה לו נשמתו. הוא היה אומר, את התפילה עם רגש, עם בכי, עם בכי, כי אנחנו נרגיש כל כך טוב ככה, שנחיה בצורה כזאת, נבכה לבורא עולם, אנחנו פשוט מפסידים, כל תפילה שעוברת, הראש שלנו כל כך טרוד, הפלאפון רוטט, וההודעות, ננתק קצת הפלאפון, נתייחד כמה דקות עם בורא עולם, אם נחשוב לשם שמיים, זה לא ילך, כי אין לנו הרבה הצרה, לא ייתן לנו, בוא נחשוב למעננו, אנחנו נרגיש יותר טוב, כשאני משקיע, סוגר את כל הדברים, סוגר את הפלאפון, מתייחד עם בורא עולם, מדבר איתו, קצת מוריד דמעות, אני מרגיש כל היום אחרת, מבחינה גשמית נראים, הגשמיות היא אחרת, הרוגע הוא אחר. אם אנחנו נחיה ככה, לא יהיה לנו נשמה, ולנו, וכולנו, אנחנו נחיה חיים יותר טובים. אין ספק, הנחמה הכי גדולה, הייתי לנחם, פה בגוש דן, אחרי 60 שהוא נפטר, אברך צעיר, בן 33 שנפטר, אז היה שם, היה שם רב גדול, הוא אמר כל כך, הוא אמר כמה, שתי ניגות מאוד, עם זה אני מסיים. הוא אמר קודם כל, הדבר הכי מעודד, שאנחנו כבר נמצאים ממש בערב הגאולה. אותות, אנחנו פוגשים אותו בחזרה.
כי כולנו רואים את כל הסימנים, משיח מגיע כבר, אנחנו מתקרבים לגאולה, אז זה נחמה הכי גדולה. אנחנו אוטוט נפגשים בעזרת השם ביחד עם שמשון. עוד נקודה הוא אמר, הוא סיפר, היה צדיק רבי סומו מן הדבורנה, היה ביפו, היה רבי סומו מן הדבורנה, הוא פעם הגיע לנחם אבלים על טרגדיה נוראה. איך שהוא נכנס, אמר שם, אבי המשפחה אמר לרבי סומו, אל תנחם אותי, אל תנסה לעודד אותי, יש לי שאלות על בורא עולם, אל דבר איתי, אל... אדם כל כך סבל, כל כך היה מלא סבל, הוא ידע שעכשיו מגיע לנחם אותו הרע וזה, אל דבר אליי, תעשה לי טובה, רד ממני, תן לי, אני צריך לשבת שבעה, בסדר, אבל אל דבר אליי. בן אדם מסכן סובל, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה מה שהוא אמר. הרבי סומו מן הדבורנה היה אדם מאוד מאוד חכם. מה הוא אמר לו? מה אפשר להגיד שמגיעים לנחם ושומעים כאלו מינים? סוגרים את הפה ועוזבים את הבית, בלית ברירה, מה אפשר להגיד? בורא עולם חנן אותו במשפט כל כך חזק שאפשר להשתמש איתו ביום יום. זה יעודד אותנו, את כל החברים ואת כל המשפחה. הוא אמר לו משפט אחד, אמר לו את זה ביידיש ואני אבאר את זה בעברית. וול תרגיעת אגות וזכפשתיים וול זכגישן. אם היה לי בורא, אם הבורא שלי היה בורא כזה שאפשר להבין אותו, הייתי מתבייש. מה אתה אומר? קרה טרגדיה. אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. יש לי שאלות, למה בורא עולם עשה דווקא לי? למה לכולם לא? למה דווקא לי? למה לי זה קרה? הרי הוא היה צדיק, היה... יש בלי סוף שאלות. אז הוא אמר לו את משפט, ואותו יהודי אמר, אתה הראשון שניחמת אותי, וזה מה שמחזק אותי. מה הוא אמר לו? הוא לא ניחם אותו, מה הוא אמר לו? אם היית, מה אתה טוען? אתה טוען שאתה לא מבין את בורא עולם. אם היית מבין אותו, זאת אומרת, שאנחנו מבינים את בורא עולם. זאת אומרת, הרמת ה-IQ שלנו מקבילה לבורא עולם. אנחנו יכולים להבין אותו. ואם אנחנו לא מבינים אותו, אז משהו לא מובן, יש לנו שאלות ועוזבים אותו. אז זאת אומרת שזה חוכא ואטלולא, זה בושה בשבילנו אם אנחנו מבינים את בורא עולם. נכון שיש הרבה דברים שאפשר להבין אותו, והוא נותן לנו הרבה דברים על מגע של כסף. אבל כשלא מבינים אותו, למה לי בורא עולם עשה? למה לחברים שלי יש? למה לי אין? אני הייתי מתבייש, הוא היה אומר, אם אני הייתי מבין את כל הדרכים של הבורא שלי. הבורא שלי גבוה מעל גבוה. זה נותן את החיזוק, את האמונה. בוא נסכם שתי הדברים האלו. רק לחייך, רק ללמד לקו זכות, ורק לפקוד בתפילה ולדבר אל המלך, אז יהיה לנו בעזרת השם, נחיש את הגאולה וניפגש עם שמשון בקרוב בביאת המשיח.